תספרי לשרה, תספרי לה. תגידי לה קופי. תגידי לה בואי, שילת בואי תגידי לה בואי תשתי קופי. תגידי לה ביי ביי, תגידי לה ביי ביי דודה. היא לא רוצה שתגידי לה ביי. אוקיי. תגידי לה אוקיי. חיים. היא נהנית שסונו שם. תגידי לה דודה. תגידי לה דובה. אמרה לי מקודם דובה. תני לה לחרטט. היא עשתה שיחת ועידה. אוקיי. רגע. לא, תרצי בפגפתור למטה פה, זהו, ככה. דודה. שרה. תגידי לה שרה. תגידי לה שרה. תפתחי את הטלפון, קחי. לא, בואי. תפתחי את הטלפון. למה צריך מוצץ? שילת, מוצץ זה מגעיל. מוצץ זה מגעיל. אז תגידי לה ביי ביי. אז תגידי לה אז תדברי עם דודה, קחי. שרה, תדברי איתה. רוצה ללכת עם אמא בענן? באוטו? רוצה ללכת איתי בצ'וטריין? שילה תצא לך נעליים. וואלה פוטה. אז יהיה שם, שילת אני באה.